להשתמש דרך רגעת בלה להשתמש לפה. מה זה אחר הזה? אתה צריך פשוט לרוץ קדימה? להתחמק מכל המשרים, להתחמק, אוקיי? יש לך גם מסלולים וגם יש לך מעבר. סמבר. אמא, אמא אלה. אמא אני רץ אחורה. אתה מעבור מגיע לך, איפה אתה באמת מת. אני רואה. אתם עוברים. אני חושב שאתה עדיין פה. אוקיי, אתם יודעים. לא נתן לי לתת. רגע, חכה, אל תצא, רגע. אתם לא עוברים, סתם. אגב, לא עברנו. ליפ שואו. מה זה השמות האלה, אחי? מי זה פתיתים? פתיתים זה איש מאוד מיוחד. שבמקרה השם שלו זה רוני בטיס? כן, במקרה אבל. במקרה, לא, זה לא בכלל. אח שלי נמשך עם מסרקים, אתה יודע את זה? אתה נמשך. אתה שוכב עם המסרק שלך, אחי. אני לא יכול, קשה לי. אני לא יכול לשמוע אותו כבר, די. די, קשה לי, אני לא יכול. די, תגיד שאני סתום. אין לך אמורים בבית שנשאים לכם, די, קשה. מה ברצון ביטוס? תהיו בשקט, די. למה? די. בבוק וודקה, אני נהנה משכה בבוק וודקה. תגיד, הוא לא רוצה לעשות לישון, די, הוא חוקר. אין לי את השכל, תמיר. מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה, אני לוקח אחריות עליו? לא. כן, זה אף שלך. מה הקשר? לא, זה אתה חינכת אותי, החינוך הזה הוא במשך. אני לא אמרתי כלום, אני לא עשיתי כלום. אתה מאומץ בכלל. החינוך הזה הוא ממך. איזה זבל. אתה מאומץ. לא רוצה... נבלה. פילו אותי למטה. וואלה, היידה מעבר, דוס. נלך מסביב, אל תלך באמצע, זה לך יותר קל ללכת מסביב. משה, כבר הלכת באמצע. כן, סיימתי, עברתי. לך מהצד. מה זה מהצד? מה אתה עושה? פיק, תשרוד. נו, תעיף אותי. היידה, עברתי. עוזב אתה גם כן. תמו, זה החינוך שלך, אתה אם אתה... מי קשור אליך? מה אתה רוצה ממך בשביל? מי אתה? איזה כיף. לא מעניין. די, זה עושה רעש, מה יש לך? אתה מגנוב. אה, אבל איזה סקוואד. לא, לא, בידינו, בלידה בידינו. אני אביא. אתה מכוער, אני לא רוצה לצלם אותך. מה אמר לך שמש? תגיד שמש, איך אתה לא נותן למכות, אתה לא מצליח להבין. פעם הייתי נותן למכות. אבל מה המכות, אחי? עוד פעם השלב הזה? וואי, זה שלב בלתי נסבל, אחי, אני... הוא בלתי נסבל כמוך! לא! וואי, דמיינתי כרגע את הפרצוף שלך.
רוי, אתה יודע משהו? אתה לא יודע כלום. אני יודע שאתה לא עובר את זה. רואה אם אני עובר? אתה יורד לקפה? כן, אתה יודע, אח? כן, לך. בואו תפתח. אני כדי. ו... מה הוא פותח? אתה יודע מה קרה לי? אז רגע. אין זמן. עוז. אחי, זה לייב, יא מטומטם. אה, באמת? אתה בלייב? אתה מפגר, אה? להתנצל עכשיו. לא אמרת. שוב. וואו, אחי. אתה לא בלייב. אתה בזוי, אתה? אתה לא בלייב. למה שאני אגיד לך סתם? תמשיך, תמשיך עם הדיבור הנגוע שלך, תמשיך. איך שתצופה בזה אחר כך. לא בלייב. שני יודעים שאחר כך מזה שלך, אתה צופה בזה, אתה צוחק. כן. תראוי. מה זה? סטרמה. ירוק. מה זה, יעבור כמו בחוץ, אדום מבפנים, ויש לו גרעינים של השחורים של הבחינים. שומע, אני עברתי, תתפס על החיים שלך. תביא, רד, רד לכפה, רד. רד לפצצה. רוני. מה? היידה, עברת. היידה, מצחות כל הרבה. שמש. זהו. שמש, לא נתן לי על השאלה. מה? רואי, שומע? אדום מבחוץ, אדום מבפנים, ויש לו גרעינים שחורים של הבחינים. כרגע אני אומר מומיה. אני לא יודע להגיד לך. רואי, יש לי שאלה בשבילך. מה זה? איך הוא עובר את כיף כל שעורי. רואי, מה זה ירוק מבחוץ? אדום מבפנים, יש לו גרעינים שחורים של אבטיח. אבטיח. לא נכון. אני אשאל שוב. מה זה ירוק מבחוץ, אדום מבפנים, יש לו גרעינים שחורים. תגיד לי, אתה דפוק? אני רואה מה זה. אבטיח. וואי אחי, אני בהלם הבן אדם אחי. נו, אז מה התשובה? נו, מה התשובה? אם אני אגיד לך, אתה לא תצחק? נו. חצי אבטיח. זה באמת חצי אבטיח, באמת, זה לא כמו גוגל. אה, רגע, אתה אשכרה בלייב. אחי, אתה מפגר, מה? דמיר, מה זה חצי מפגר וחצי מטומטם? אתה. מה זה? החיים הקטנים שלך. מה? החיים. מה אמר? אני מזלת, מה אמרת? החיים הקטנים שלך. החיים. מה זה חצי מפגר? אתה יודע מה אני שמעתי? מה זה חצי מפגר? שמעתי העיוורים אחי, שמעתי. העיוורים הקטנים. מה זה חצי מפגר? אתה מבין שאתה צועק? בסדר, מה זה חצי מפגר וחצי מטומטם? חצי מטומטם. חצי מפגר וחצי. מה זה גדול הרבה ומשתמשים איתו במקום הסוכר. מה זה ריבוע? שבתוכו. מה זה ריבוע? מה זה משולש? ומה זה עיגול? סתם. אתה רואה? רואי, מה זה? ריבוע? מה זה להסתובב? תקשיב, הוא ריבוע מבחוץ, משולש מבפנים, לא. תקשיב, רואי, הוא ריבוע מבחוץ, ובפנים הוא עיגול, ובתוך העיגול הוא משולש, מה זה? לא יודע. באמת, תחשוב על זה. מה זה? לא יודע, מה אתה רוצה? נכון. רואי, זה קל. תחשוב על זה רגע. אני רואה, אתה מקבל אותו ריבוע. בפנים הוא עגול. כשאתה לוקח אותו משולש, מה הוא? ריבוע, מה הוא? אתה סתום, אתה באמת, אתה על פרויקט. אתה איזה פרויקט, אתה באמא שלי. נו, תקפוץ! נלדים. מס לי כבר. כן, אל תזוז. מה לא יכול להגיע? איפה אתה יכול להגיע לשם? לא, לא לקח סיכון. פינץ' הפיל אותי, אחי. יכולתי לעבור. אה, זהו, אני חושב שאתה לא עובר. נבלה בנבלה מסריח. גולם. בנדיט מסגון. קוץ. איך אתה רדיחה?
שמש. רוני, הפלת אותי, מה הקבר זמן יש לך? אני עברתי כבר ממזמן, אה? איך הפלתי אותך? שמש, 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 אני בשוק, לא עברנו. מה לא עברנו? לא עברנו. אם שתי לא עברנו, איך לא עברנו? בגלל ש... אני לא הייתי במיקוד טוב, עברתי מאוחר מדי. ג'ו. אני יכול לצאת משחק שאני רוני? לא. לא, רוני לא מרשה. תפסיק כבר לרוי. יאללה, שמש. שמש, תעשה רדי וזה משחק אחרון. אוקיי. הנה, עוד משחק אחד, אני אתן לך לשחק. התחלנו. רואה, אתה תפיל לי את הטלפון, באמת. למה אני, אין לי מצלמה בלייב, למה? הייתי עושה מיליונים, מיליונים הייתי עושה. לא זה מיליונים? כן. כשהיה לי זיפים מלאים בגיל 14. אמרתי בדוק משהו פה פגר. מה הכדורים האלה עכשיו? לא זהו, עברתי, הנה. יאללה, עברתם. עכשיו את זה עברתם. אני תודה לך. וואי, רוני, אתה תישן? אה, כן, בקטנה, הכל טוב. תפסיק, תהיה אופך מסריק בסוף, תפסיק, תפסיק. תקשיב שמש, אני שם נסער, שם בורר בשעה 1:30 ככה. אחי, מה, זה לא בסדר. שמה? אתה חייב לישון. אני? למה, אני לא אוהב משמרות של בוקר. אני מעדיף לעבוד כל היום, כאילו מ-10 בבוקר עד שעה 7, ולא את השעות אחרות האלה. אין מה לעשות. וואו, אני שונא את השלב הזה, לא יודעים. די, אתה תפק אותנו! אוי, נבלות. פוץ. איפה תלך? אני לא רואה כלום. אתה לא יכול לקפוץ לזה, מהאידיוט. פוץ. מה אתה עושה?
מה אתה עושה שם שאתה דפק? מה אימא שלך הראשונה עשתה לך? לא, תחכה, תקפוץ פעם אחת ואז רגע, מה אתה עושה? מה? הנה, נו, לא, שמש, למה אתה ישר עושה פקיצה אחת ועושה ישר כדי לעבוד אותו? תעשה שתי קפיצות אפילו, ואז איך הצלחת לעבור את זה? אין, תשמע, את השלב הזה, נדעתי שאני אפול. אין לי אוויר. תמות אולי, נו, אני כבר ביקשתי את זה הרבה זמן, שתמות, ביי. נו, מה אתה עושה בלעדיי? זאת כבר שאלה מאוד טובה. אני לא יכול לענות עליה. אין לי אוויר. רגע, אתה חותך עכשיו? מה? אתה חותך? אחרי המשחק. רגע, עברנו, מה יש לך? אנחנו עברנו? כן, עברתם במצופצם. לא מאמין לך אחי, מפחותים, מה יש לך מצופצם? אתה יודע מה המשימה פה? מה המשימה? אתה צריך את החיקוקים או שאתה נצטרך את החיקוקים? אין מה, אני אצליח, אל תדאג, אני עובר ראשון. אידיוט, באלוהים אני אידיוט. איך סתם את הלב שעברנו? נו, מה אומר רוני, אנחנו מצליחים? אתה יכול לראות אותה בעצמך מקום. אני לא מצליח לראות כל כך. פשוט, אתה צריך לעבור על שלושה ולקפוץ את הפומו. כן, לקפוץ על שלושה. וואי, עוד שני הצלחתי. חישוק מעצבן. אוי! איי איי איי. משחק מטומטם זה, תאמין לי. זה לא משחק מטומטם, אתם עברתם, אתה עברתם. שמש, הבן זונה, אני לוקח פה את הכל. איך אתה לוקח את הכל? כרגע את שלושתם, את ארבעתם, אני עשיתי. שעה, אני קופץ פה על החישוקים ואתה עוד מתלונן שאני לוקח את הכל. כן, אתה לא לוקח. קחי טוב. כן. אני הכל עושה. הלו, ראית? יפסח, הלו. שמש? הלו. שמש? מה הלו? הלו. שמש, אני יודע, יאללה. מה היה בה? תן לי משחק אחד, תן לי משחק.